אז חברים, זה השופ של היום, סרטון של השופ אני עושה. אני מעכשיו אתחיל לעלות סרטוני שופים. אז זה מה שיצא. פיקס, אדו, אורה, זה וזה. זה הסכין בן של האורה הזה. וזה, זה מה שיצא. הופתה כזה, מצחיק יפה, אהבתי. וחנות הרגילה. טוב. זה השופ של היום, אל תשכחו לפרגן בסאב ובלייק, יאללה ביי.